שלום לכולם. בשבועות הקרובים אנחנו נציג לפניכם את רוב המועמדים שהגישו את מועמדותם לרשות זיכרון יעקב בערוץ חדשות זיכרון יעקב, פייסבוק ויוטיוב. ביום א' הקרוב יגיעו לכאן נציגי משרד הפנים להצגת כל האינפורמציה לגבי הגשת המועמדות והדרכת המועמדים בבניין המועצה. ההודעה תימסר בימים הקרובים. כל מי שרואה את עצמו מועמד לרשות המועצה יתבקש להגיע ביום א' למשרדי המועצה לקבלת כל האינפורמציה והדרכת המועמד לרשות המועצה. אנו מאחלים לכל המועמדים הצלחה, כמובן לזיכרון יעקב שגשוג ופריחה, ומבקשים לכולם לשמור על מערכת בחירות נקייה. תודה ובהצלחה לכולם.